שלום וברכה ושנה טובה. אנחנו יודעים שפרשת השבוע הבאה עלינו לטובה היא פרשת האזינו, והיא גם כן כידוע שבת תשובה. נראה שאפשר לבוא ולהגיד שיש לנו מערכת של שלוש פרשיות שהולכים ביחד, ניצבים, וילך, והפרשה שלנו האזינו. בפרשת ניצבים אנחנו נפגשים עם הנושא של התשובה, וכבר הזכרנו בשעתו שבניגוד לראשונים אחרים שמבארים את הפסוק ושבת עד השם אלוקיך כמצווה, ואת הפסוק בהמשך בפרשת ניצבים כי המצווה הזאת וגומר לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, שמבארים אותה על מצוות התשובה, הרי שהרמב״ם כנראה לא מבאר את זה על מצוות התשובה, כי נראה שהוא לא מונה בכלל מצוות עשה של תשובה, כי הרי לשונו בשתי מקומות, גם בספר המצוות וגם בהלכות תשובה, מטבע הלשון שלו, שכאשר האדם ירצה בתשובה, לחזור בתשובה, יש לו מצוות עשה להתוודות. זאת אומרת, המצווה שהוא מדבר עליה זה הווידוי, ולא מצוות התשובה. החלטת לעשות תשובה, יש לך מצווה להתוודות. נכון שמהכותרת שלו בתחילת הלכות תשובה, אפשר להבין שזה שתי מצוות, מצוות התשובה והווידוי, אבל בכותרת לא חייבים לקרוא כך, וזה פשט לשונו גם בספר המצוות, גם בגוף ההלכות, וקשה מאוד להגיד על הרמב״ם הדייקן שלא דייק בדבריו. אז אם כן, הפירוש הפשוט שהוא לא מנע מצוות תשובה. יתר על כן, אנחנו יודעים, יש ספר המצוות לאגרי פרלה, גאון רבי ירוחם פי של פרלה. מה זה ספר המצוות לרס"ג? במקור זה לא ספר מצוות. במקור זה בעצם שני עמודים מתוך סידור. בחג השבועות, כידוע, יש מנהג לקרוא עזרות, והיינו את תרי"ג המצוות. אם כן, בסידורו של הרס"ג יש שני עמודים שעניינם ספר המצוות לרס"ג וכן הלאה. אבל הגריפרלה גילה שבעצם יש כאן שיטה שלמה של הגאונים במניין המצוות. בעצם הספר שלו לא מברר רק את הרס"ג, אלא ברור כפול של כל שיטת הגאונים, הוא גם מציב אותה לעומת הדעות האחרות, שיטת הרמב״ם, הרמב״ן וכן הלאה וכן הלאה. אם כן, משני עמודים בסידור, הוא הצליח להגיע לספר בין שלוש כרכים. אמנם עכשיו הרב ניסים סבתו שליטה, אחד מהאחים סבתו הוציא מערבית, הוא הרי דובר ערבית בבית, הוא סיפר לי פעם שבשעתו הם היו קוראים אגדה בליל הסדר ומתרגמים אותה לערבית כדי שיבינו. היום אף אחד לא יתרגם לערבית כדי שיבינו. אז הוא בעצם הרב שבהרבה דברים אפשר להתווכח, אבל על כל פנים זה לא מוריד מהמפעל הגדול של אגרי פרלה. על כל פנים, לענייננו, שם הוא מראה שבאמת קיימת שיטה שלמה בגאונים, שבאמת גם היא לא מונה את התשובה כמצווה. וכיוון שאנחנו יודעים שהרמב״ם הולך בהרבה דברים בעקבות הגאונים, אז מאוד הוכח מסתבר ומחזק את הרעיון שהדברים הם בדווקא. הוכחה שלישית שגם הזכרנו במערכת, שהרמב״ם בהלכות תשובה משתמש בביטוי שכל הנביאים ציוו על התשובה. מה פירוש כל הנביאים ציוו על התשובה? הרי התורה ציוותה על התשובה, לפרשת ניצבים, ושבת על השם אלוקיך, כל המצווה. אבל הדברים מסתדרים היטב, שהרמב״ם באמת לא חושב שהתורה ציוותה, את פסוקי התורה הוא קורא כהבטחה, הבטחה שיום אחד אשוב אל השם אלוקיך ובעזרת השם, הכל יסתדר, לא כמצווה. נביאים מצטוו זה ודאי לא ציווי כפשוטו, שהרי הרי המצוות שהן נביא רשאי לחדש מצווה. הוא יכול לברר מצווה, יכול לברר את הגדרים, הוא יכול לתקן דרבנן, לדברי קבלה, גם יש לו כלים, כמו לא גרע מחכם מחכמי ישראל, אבל לחדש מצווה הוא לא יכול. אם כן, אלה המצוות שאין נביא רשאי לחדש. אז אם הרמב״ם אומר כל הנביאים הציבו על התשובה, משמע שאין לנו מצוות עשה בתורה לדברים האלה. אלא שאם אכן נכונים דברינו בכוונת הרמב״ם, אז מתעוררת לנו שאלה קשה, אבל איך זה יכול להיות? הרי התשובה זה דבר כל כך נשגב, כל כך עליון, כל כך יסודי ביהדות, אז באמת אין מצווה לחזור בתשובה?
האם באמת זה עובד כניסוח של הרמב״ם? אם תחליט לחזור בתשובה, תרצה תחזור, תרצה לא תחזור. אם תרצה לחזור, אומרים לך איך לעשות את זה. יש מצוות וכן הלאה. אם תרצה לקיים וכן הלאה. מה פירוש? וכי לא, אתה חייב לעשות תשובה. מה זה אם תרצה לעשות תשובה? יש כללי הלכה איך עושים את זה. הרי ברור שצריך לחזור בתשובה. איך ייתכן שלא מונה הרמב״ם כמצווה מרשימת התרי"ג את המצווה של התשובה? זאת שאלה אחת. שאלה שנייה מחברת אותנו לפרשת השבוע שלנו. בפרשה הקודמת, הרי פרשת וילך, אומר הפסוק, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת. מי זאת השירה שאנחנו מצווים לכתוב אותה? גם פה מחלוקת ראשונים. רש"י בפירושה לתורה אומר, השירה זה שירת האזינו, הפרשה שלנו, שאנחנו עתידים לקרוא אותה בשבת הקרובה בעזר השם. כן, השירה זה שירת האזינו. לעומת זאת, הרמב״ם לומד מהפסוק הזה מצווה לכתוב ספר תורה. איך הוא לומד מהפסוק הזה? גם הוא מודה שהשירה שירה תאזינו, כדעת רש"י. אלא שהוא כותב בפרק ז' מלכות ספר תורה, הלכה א', דהיינו התורה אומרת, כתבו את השירה והכוונה על שירה תאזינו, אבל כיוון שאי אפשר לכתוב את התורה חלקים חלקים, תורת השם תמימה משיבת נפש, רק שהיא תמימה היא משיבת נפש, אין דבר כזה לכתוב חלקים לפרק את התורה לגורמים. התורה היא שלמה, אז כיוון שלא כותבים את התורה חלקים, ברגע שאתה מצווה לכתוב את השירה, ממילא אתה מצווה לכתוב וגם כן את כל התורה כולה, יש לך מצוות עשה של כתיבת ספר תורה. וכאן נשאלת השאלה, אז מה יגיד רש"י? רש"י אמר שהשירה שירה תאזינו, אבל ברור שגם רש"י מודה שיש מצווה לכתוב ספר תורה, זאת המצווה האחרונה ברשימת התרי"ג. המצווה התרי"ג זה כתיבת ספר תורה. מכל סוגיות הגמרא עולה שיש מצווה, לא נראה שרש"י חולק. אם כן, אפשר להגיד שגם רש"י יגיד כמו הרמב״ם. השירה זה באמת שירת האזינו, אבל כיוון שאי אפשר לכתוב את התורה חלקים, ממילא יש לנו חיוב. אבל נראה שבדעת רש"י לא צריך להגיע לזה. כי כשם שרש"י מבאר שהמילה שירה זה שירת האזינו, באותה מידה הוא מבאר ששירה זה התורה. והייתה השירה הזאת לעד, כי לא תשכח מפי זרעו, מביא רש"י את דברי חז"ל, שכן יש לנו הבטחה שהתורה לא תשתכח אף פעם מישראל. אז הנה הרש"י הזה, בפסוק הזה, מסביר שירה על כל התורה כולה. כלומר, לפי רש"י המושג שירה יכול להיות גם שירת האזינו, וגם כל התורה כולה. ממילא שכתוב ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, פשוטו של מקרא, כמו שאומר רש"י, שירת האזינו, אבל גם מצוות עשה, לכתוב את כל התורה כולה. ראשונים אחרים לכתחילה אומרים ששירה, הכוונה לתורה, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, תכתבו את התורה, מצוות עשה, לכתוב ספר תורה, על כל אדם מישראל יש מצווה כזאת. פרטי הדינים זה נושא בפני עצמו, לא ניכנס כרגע. על כל פנים אנחנו עכשיו באים ושואלים על הרמב״ם, למה התורה לא יכולה לכתוב בצורה ישרה? מילא לפי רש"י ולפי ראשונים אחרים, התורה רוצה שכל אדם מישראל יכתוב ספר תורה, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, שאומר, תכתבו ספר תורה, מצווה עלינו לכתוב ספר תורה. אבל לפי הרמב״ם כתוב בעצם האזינו, אלא כיוון שבלתי אפשרי לכתוב רק את האזינו כי זה חלק מהתורה, מתגלגל שצריכים לכתוב את הכל. למה בגרמה? למה לא בצורה ישנה? למה שבנו פסוק מפורש לכתוב את התורה? למה זה צריך להיות שהמצווה האמיתית יאזינו? מהדלת האחורית אנחנו מצווים על כל התורה כולה. נראה שהדבר כל כך חשוב, כמו מצווה כתיבת ספר תורה, היינו צריכים פסוק ישיר, כמו שראינו שאפשר להגיד ברש"י, וכפי שאמרו ראשונים אחרים. לצורך ההסבר הזה, אני רוצה לעשות אתנחתא ולדבר על נושא אחר, ואחר כך נשתדל לחבר. הרי לא מזמן, יום שני של ראש השנה, קראנו בתורה את פרשת העקדה. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוקים נישא את אברהם. מה זה אחר הדברים האלה? מביא רש"י שני פירושים. פירוש אחד, אחרי הדבריו של השטן, שבא השטן וקטרג, נתת לאברהם אבינו בן, לזקונה וכן הלאה,
עשה סעודה גדולה, ומכל הסעודה לא יקריב כלום לפניך, לא פר, לא פר, תור, בן יונה, כלום, לא יקריב שום דבר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה פירוש? למה עשה את כל הסעודה למען בנו? אם אני אומר לו תעלה את בנך לעולה, הוא יעשה את זה. אז מה אתה מקטרל בכלל? זה הפירוש הראשון ברש"י. אבל רש"י מביא עוד פירוש, אחר הדברים האלה, אחר דבריו של ישמעאל. אמר לו ישמעאל ליצחק, אני יותר גדול ממך, כי אתה נימולת בין 8 ימים, היית תינוק, מה יכלת לעשות? מה לא אותך? לא שאלו אותך בכלל. לא יכלת להתנגד, אני הייתי בגיל 13 שנה, יכלתי להתנגד, ולא התנגדתי, אז אני הרבה יותר גדול ממך, עשיתי מתוך הכרה, לא מתוך שהכריחו אותי. וכן הלאה, אומר לו יצחק, בעבר אחד אתה מיירני, אם הקדוש ברוך הוא יגיד לאבי להקריב את כולי, אני אהיה מוכן. אחר הדברים האלה והאלוקים ניסה את אברהם. ועל זה אנחנו שואלים על הפירוש השני ברש"י, רגע, לפי הפירוש השני ברש"י, נראה שהנקודה היא יצחק, לא אברהם. שהרי יצחק הוא זה שמדבר, אומר לישמעאל, אני אהיה מוכן למסור נפשי. אז נכון, אנחנו קוראים עקידת יצחק. אבל מגדירים שהניסיון של אברהם, והאלוקים ניסה את אברהם, בפרקי אבות, ברשימת 10 ניסיונות, 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. למה 10 ניסיונות של אברהם? לפי רש"י השני, יצחק הוא המרכזי במערכת, לא אברהם הוא המרכזי במערכת. שאלה שנייה, שהיא בעצם אין הראשונה, אולי שניים שהם אחד, דהיינו, הרי אברהם אבינו מצטווה מפי הגבורה. לעומת זאת, יצחק רק שמע את זה מפי הבורא. אז בעצם במובן מסוים אפשר להגיד שהניסיון של אברהם הוא לא בדיוק ניסיון, כי בעצם מה אברהם אבינו יכול לעשות? לא לשמוע בקול הבורא. אפשר באמת להתחמק מהבורא? אפשר לא לעשות? אנחנו יודעים, יונה הנביא ניסה להתחמק והוא לא הצליח, לא הלך. אז מה שייך הניסיון שהוא היה מוכן להקריב? רק הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות את זה. אין לו בעצם שום ברירה. אי אפשר להתחמק מהבורא. יצחק לעומת זאת לא שמע את זה מהבורא, שמע מאברהם, אז ודאי שהוא מאמין לו, אברהם הוא נביא אמת, הוא יודע שהוא נביא אמת וכן הלאה. ובכל זאת כשלא שומעים ישירות, אפשר לתת כל מיני פרשנויות למיניהם, וכן הלאה. אז הניסיון יותר של יצחק, כי יצחק אולי יש לו קצת ברירה, יכול לפרש, יכול להתחמק וכן הלאה. אברהם פשוט אין לו ברירה, מה הניסיון? הוא מוכרח, אין לו שום ברירה. זאת שאלה שנייה. שאלה שלישית במערכת, כתוב במדרש, וישכר שני בקיאות שבקע אברהם אבינו, שהיה כתוב בבקע עצי עולה, מיעוט רבים שניים, אז זה פחות קטיות, אולי יותר, אבל שניים בטוח. זכר שנפקע להם הים בים סוף, שנאמר ויבקע עצי עולה, ופה נאמר ויבקעו המים. ונשאלת השאלה, בסדר, אנחנו רואים את הגזרה שווה, ויבקעו ויבקע וכן הלאה. אבל מה באמת הקשר? למה בגלל שהוא ביקע עצי עולה, נראה שבקע עצי עולה ולפקוע ים שלם, זה לא בדיוק אותה בקיעה בכלל. מה הקשר בין הדברים? היינו יותר מצפים לבוא ולומר, לא להתאפס במשהו שולי במערכת. וישכר העקידה, עקידת יצחק, שהיצחק מסר נפשו, אברהם אבינו היה מוכן לעקוד את בנו יחידו, וישכר זה, זכו לניסים ולפנאות, וזכו שיבקע הים. מה זה קשור לבקע עצי עולה ופעולה טכנית שנצרכה לצורך העקדה? זאת שאלה שלישית, שאלה רביעית במערכת היא, כך נא את בנך את יחידך. אומר רש"י, מה זה נא? אינה אלא לשון בקשה. אני מבקש ממך שתעמוד לי בניסיון הזה, שלא יאמרו כמו שהוא לא עמד בניסיון הזה, כך כל הניסיונות הקודמים, כל 9 הניסיונות הקודמים גם אין בהם ממש. עובדה, הגענו לסוף, הוא לא החזיק מעמד. גם דברי המדרש האלה, דברי רש"י האלה תמוהים מאוד. מה פירוש? הרי הניסיון העשיר הוא ניסיון מאוד קשה. קח לה את בנך, את יחידך אשר אהבת, תעלהו אותו לעולה, לא סתם תעלהו לעולה. הרי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, כי ביצחק יקרא לך זרע. כל ההמשכיות של אברהם לא עוברת דרך ישמעאל, עוברת דרך יצחק, כולו כל ההמשך. כל ההבטחות האלוקיות עוברות דרך יצחק, והכל פתאום נמחק. אם אתה מעלה אותו לעולה, נגמר, גמרנו, אין המשך. הרי אברהם, יצחק עוד לא נשוי בתקופה הזאת, זה יהיה אחרי העקדה. אבל בפני העקדה לא, אין לו ממשיכים, אין כלום, אז כל ההבטחות נמחקים.
אז הניסיון הוא עצום, היום ונורא. אז זה אומר שכל האחרים לא נכונים? אז בדבר כל כך גדול, סדר גודל כזה דרסטי, בזה אולי הוא לא הצליח לעמוד. אנחנו יודעים שהוא כן הצליח. אבל על הצד היה אולי לא מצליח. זה אומר שהאחרים אין בהם ממש? גם האחרים הם גדולים ונפלאים מאוד. סדר גודל ענקי, לא הולך. אבל זה לא אומר שאחרים הם נפש. מה פירוש? האחרים אין בהם ממש. אבל כדי לענות על השאלות הללו, אנחנו צריכים פשוט לבאר שאברהם אבינו פשוט עובד את השם מהאהבה. אנחנו לא מזלזלים חלילה ועובד מהירה. גם לזה יש ערך, גם זה חשוב. אבל ברור שהעבודה האמיתית היא אהבה, עבודה מאהבה. זה הדבר העיקרי, וברור ששם אברהם אבינו נמצא. אם כן, עכשיו הכל מתחבר, אבל אנחנו צריכים להוסיף עוד הוספה. רש"י אומר, אינה אלא לשון בקשה. ניתן להגיד שתמון בזה שהקדוש ברוך הוא בכלל לא ציווה את אברהם לקוד את יצחק. זה בדיוק מה שאומר הר"ן בספר דרשותיו, דרשות הר"ן, הדרוש השישי. הקדוש ברוך הוא רק אמר לאברהם אבינו שזה רצונו, לא מחייב אותו. רצוני, זה מה שאני רוצה, לא ציווי, לא מחייב. אם כך עכשיו מובן שהניסיון דווקא של אברהם ולא של יצחק. כי אברהם אבינו יודע שיש לו פתח מילוט, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא בכלל לא ציווה אותו, הוא רק אמר לו אני רוצה, זה מה שאני רוצה, יכול אברהם אבינו לעשות פלפולים, נכון, השם רוצה, אבל הוא גם הבטיח לי הרי, ויצחק יהיה לחזרה, אז יש לו אולי גם צד אחר למטבע, אם כן יכל היה להתחמק וכן הלאה. ומה זאת יצחק? הוא לא יודע שיש אפשרות מילוט, הוא שומע מאברהם אבינו, וזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. לכן הניסיון הוא דווקא של אברהם, והאלוקים ניסה את אברהם, כי אברהם עובד השם מאהבה, ולא אם היה מהירה, אז הוא חייב לעשות את הדברים. השם אומר, אי אפשר להתחמק, אבל הוא כן יכול להתחמק. הקדוש ברוך הוא נתן לו פתח מילוט, והוא לא מנצל את זה, כי הוא יודע שזה רצון השם, והוא יבצע לחלוטין את רצונו מפני רצון השם. עכשיו אנחנו מתחברים גם כן ל"ויבקע עצי עולה". יכל אברהם אבינו להגיע להר, להגיד נגיע לשם, נמצא עצים. למה צריך כבר מראש להכין את עצי העולה? נגיע להר, נסתדר. לא נמצא, אז אני אנוש, מה אפשר לעשות? לא היה עצים. לא מסתדרים וכן הלאה. אבל זה טוב לעובד מהירה. יש לו תירוצים של אונס וכן הלאה. אבל אברהם אבינו עובד מאהבה. כיוון שהוא עובד מאהבה, זה מתגלה בדקה הצעולה, לא בעצם העקדה. עצם העקדה יכולה להתפרש גם מהירה, אולי אין לו ברירה, למרות אנחנו יודעים שיש לו ברירה, אבל ביבקע יותר מתגלה העבודה מאהבה, היא יכולה להכניס את עצמו למציאות אונס, וכן הלאה. וכולי, לכן בשכר זה גם הקדוש ברוך הוא מגלה את אהבתו אלינו, ובשכר זה נפקע הים לישראל. אם כן, יוצא שעבודתו של אברהם אבינו מאהבה, וזה מה שאומר רש"י, אין נא אלא לשון בקשה, תעמוד בניסיון, שלא יגידו האחרים אין בהם ממש, לא שאין בהם ממש, אבל כל האחרים אפשר לבאר אותם כעבודה מהירה, לא מאהבה. הדבר היחידי שמגלה מאהבה זה כאן, רק ככה אפשר. אתה ידעתי, יש חלק מהמפרשים שאומרים ידעתי מלשון הודעתי, עד עכשיו אני לא יכול להודיע טבעך בעולם שאתה עובד מאהבה, אולי אתה עובד מהירה, אתה מאמין בבורא, אז אין לך ברירה, מה אתה יכול לעשות? אתה יודע את כוחו הגדול, אין ברירה. אבל עכשיו שלא היית חייב לעשות את הדברים האלה, עכשיו יודעים שאתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. בעל הישמח משה מחלק בין ירא מאלוקים לירא אלוקים. ירא מאלוקים זה באמת עבודה מהירה, אני מפחד מאלוקים, ירא ממנו. ירא אלוקים זה מגדיר מהות, זה ענייני. ענייני ירא אלוקים, וזה, אם זה מגדיר מהות, זה יראת הרוממות, לא יראת העונש. זה כבר אנחנו חוזרים פה לעבודה מאהבה וכן הלאה. עכשיו אנחנו חוזרים באמת לנושא הזה של התשובה. גם התשובה, אנחנו מצפים שהאדם יעשה תשובה מאהבה. ודאי, גם תשובה מהירה היא חשובה, אנחנו לא מזלזלים בה. יש לזה ודאי ערך. אמר רבי יוחנן לזכאי לתלמידיו, שיפחדו כמו שמפחדים מבני אדם, וכן הלאה, זה מה שהוא ייחל להם, כי לא פשוט להגיע לתשובה מאהבה, אבל ברור שזה מה שאנחנו מחפשים. אם כן, מה שייך לצוות על התשובה? אם נצווה על התשובה, אני עושה תשובה כי אני חייב, וחוץ ציווה אותי, מה אני יכול לעשות? אם לא אני עובר עבירה, אני יענש על החטא.
המצווה, לכן אין מצווה לעשות תשובה, אבל ברור שאם אני רוצה באמת לא להיות במקום בעייתי, זה מה שאני צריך לעשות. אם כן, אנחנו מדברים מעל עולם המצוות. לא ניכנס כרגע לכל ההגדרה של מצווה כוללת, שהפירוש הפשוט יותר ברמב״ם נראה כמשהו טכני, אבל הרבה אחרונים גם הסבירו את זה במובן ערכי, אבל זה יכול להיות נושא לשיעור בפני עצמו. אבל על כל פנים, התשובה היא הרבה יותר מהמצווה. אנחנו לא רוצים לעשות אותה כמצווה, כי אז אנחנו מנמיכים אותה לתשובה מהירה. אנחנו מצפים לתשובה מאהבה, וזה בדיוק מה שקורה בשירה. הקדוש ברוך הוא לא מחייב אותנו לכתוב ספר תורה בצורה ישירה, כי אנחנו לא רוצים לקיים את התורה כי מכריחים אותנו, כי יש לנו מצווה. ודאי שיש מצוות, צריך לארגן מצוות, אחרת לא נוכל לדעת איך עובדים את הבורא. אבל כשמדברים על כל התורה כולה, על המושג תורה, אנחנו רוצים שזה יגיע מאהבה. אנחנו רוצים שזה יתחיל מזה שנבין שכל התורה היא שירה. לא חיובים שמוטלים עלינו, זה שירה. מי לא רוצה להתחבר לשירה, לשירה הכי עליונה שיכולה להיות בעולם. לכן לפי הרמב״ם, המצווה של ספר תורה עובר דרך שירת האזינו, מתוך שירה, מתוך הכרה, מתוך אהבה. אז אנחנו מגיעים לכל התורה כולה, למצוות כתיבת ספר תורה. כאשר אנחנו באמת עושים תשובה מאהבה, אנחנו מחוברים גם לשופר. גם השופר הרי עניינו תשובה, שהרי שופר רוצה להיות שפרו כידוע, איך אפשר לשפר אם אין תשובה? אם יש תשובה, אפשר לשפר, אפשר לתקן. שופר גם רעשי תיבות, שובו ועזבו פשריו. אז אם כן, גם השופר גם התשובה. לא רק השופר תשובה, גם קולות השופר. כשאנחנו יודעים שחזל התלבטו, למה תשרת השת הרת? כי אנחנו לא יודעים, כתוב בתורה יום תרועה. בתרגום אומר יום יבבה. מה זה יבבה? האם זה גנוח הגנוח, כאדם גונח? האם זה כאדם המיילל וכן הלאה, או שניהם ביחד? מי שרע לא עושה שניהם ביחד. מהספק אנחנו עושים את הכל. זאת אומרת שאנחנו מדברים פה על יללה וצעקה. הרי הרמב״ם אומר בהלכות תשובה שמדרכי ישב זה לתקות ולצעוק אל השם. למה זה מדרכי ישב? כי זה מראה שהתשובה מליבו. כי צעקה נובעת מהלב, כמו שכתוב באיכה, צעק ליבם אל השם. גם הגניחה נובעת מהלב, כמו שאומר רש"י, גנוח הגנוח כאדם הגונח מליבו. זה עניינו של השופר וכן הלאה. גם התשובה כאשר יש לנו את השופר, תקיעת שופר שלנו מעוררת שופר הילה, אומרים הספרים. שופר הילה מתחבר עם תשובה הילה, עם תשובה מאהבה. כאשר אנחנו מנסים ביכולתנו להגיע לתשובה מאהבה, אז אנחנו עושים את השופר דלתתא שלנו, מעוררים בזה שופר דלעילא, ואז יקוים בנו מה שאנחנו אומרים בתפילה, תקע בשופר גדול לחירותנו, לא גדול כמותית, גדול איכותית, הוא מדבר על תשובה מאהבה, שופר הילה ותשובה הילה. אם זה תשובה מאהבה, אז באמת נזכה שיקוים בנו, והיה ביום ההוא התקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים, להשתחוות להשם בהר הקודש, דהיינו בבית המקדש, שיבנה בהר המוריה בירושלים, במהרה בימינו, ושיגלנו הקדוש ברוך הוא גאולה שלמה במהרה.